נכנסים לדקה האחרונה. אנחנו בפסיבי. מכבי ראשון חייבת לזרוק לשער. ירמי סידי, מלול משתחרר, סידי נחסם, מרוויח עוד כדור. עוד ניסיון של ירמי סידי, שזורק וכובש! 30-29, שבעה שערים לירמי סידי, בדיוק כמו במשחק הראשון, ועידן מימון מבקש טיימה, עוד 47 שניות לסיום המשחק, רמת השרון, בפיגור שער, איזה גול של ירמי סידי. שימו לב לשעון. שוויון, או שמכבי ראשון תתחיל עכשיו חגיגות. ברמת השרון עם נפילה, איבוד כדור של טורקניף שנפצע, יש שריקה לצעדים, איזו דרמה גדולה, רב טורקניץ נפצע, איבוד כדור, וזה איבוד כדור של רמת השרון. 30 שניות לסיום. מכבי ראשון מחדש את משחק, הכדור הזה לגל עזריאל, הנה קארצ'יץ' נותן את זה למלול, שוב קארצ'יץ', מי עושה עבירה ברמת השרון? אין להם מה להפסיד, השעות על פחות מ-20 שניות, וקארצ'יץ' מחזיר, איזו טעות של מכבי ראשון לציון, ועכשיו פסו, השעון השבע שניות, ליברטי מכניס, אלמיידה כובש! הולכים להערכה, מכבי ראשון לא מצליחה להכניע, איזו שטות של מכבי ראשון לציון, המשחק היה ביד שלהם, הם לא מפעילים את הראש, ברמת השרון, מעני שי עם שער גדול של לאונרדו דה אלמיידה. איבוד כדור. טורקניץ מכניס כדור טוב, וזה פוגע בעמוד, והנה סידי רץ קדימה למתפרצת, מסדר לעצמו את השער התשיעי, 33, 32 לצהובים, וסגרנו את החלק הראשון של הערכה, מכבי ראשון ביתרון קטנטן. טורקניץ, משחק נהדר של רם טורקניץ עם 14 שערים, 34-33, 8 שערי שדה, 6 פנדלים. קארצ'יץ', כדור לשלמה שמטה, מצליח ללכת פנימה ולהבקיע ביד שמאל. איזה שער של איתי שלמה. תשמע, הוא לוחם חוד שלהם. הדקה האחרונה של ההערכה הזו, שער גדול של איתי שלמה. לאונרדו ייתן את הכדור לריסטו שיזרוק מעל ההגנה, הוא מחטיא את המסגרת. צ'אנס אחרון של מכבי ראשון, הם מחכים, קארצ'י צריך לזרוק, הוא נעצר, הולכים לזריקות הכרעה משבעה מטרים. איזו דרמה במשחק מספר 2. זה מאבק של גלדיאטורים כאן בבית מכבי בראשון לציון. 4-4 בהערכה, 10 דקות. מטורף. עד עכשיו 10 זריקות לכל קבוצה, 9 כדורים נכנסו לרשת. אבל 5 הזריקות האחרונות לכל קבוצה הסתיימו בשער. סידי מול בויץ'. סידי מבקיע. הזורק הבא יהיה לאונרדו לרמת השרון, שנבסקי נכנס לשער. אם לאונרדו לא כובש, הסדרה ב1-1 במכבי ראשון מנצחת. לאונרדו נצח! מכבי ראשון משווה את הסדרה ל1-1 בתום אחת הדרמות הגדולות בהיסטוריה של גמר הפלייאוף, ובספירה כללית 44-43 למכבי ראשון לציון, שמנצחת בפעם הראשונה העונה את אלף סמך רמת השרון. האלופה חוזרת לסדרה ובגדול. קודם כל יש לנו סדרה, אתה יודע, זה לפחות 4 משחקים, אבל היה כאן אירוע באמת נדיר וחריג באיכותו לעומת משחקי ליגה בכלל שראינו, אולי גם פלייאוף. לא היה כאן חד צדדי, היה כאן באמת שוויון מלא בהזדמנויות, בשוערים, באמת יופי של עבודה. אני חושב לטעמי, האיש ששינה את המשחק,
הוא טל עם יוחין. חד וחלק, מסכים איתך. אתה הבין, שינה אותו, שינה מומנטום, החזיר את הקבוצה שלו, נכנס בפיגור של 8-11 לרמת השרון, ושיחק עד עכשיו, ובאמת שפו, מגיע לילד, עשה יופי של עבודה. יום רביעי, משחק מספר 3, שישי הבא, משחק רביעי, נדחה עניין יורוליג, שם נדחה משחק, משחק החמישי בין מכבי תל אביב לפנתנייקוס יום שלישי. יום שישי הבא, משחק מספר 4, זאת עובדה, משחק מספר 4 יתקיים בשישי הבא, זאת כבר עובדה. בסדרה של הטוב בחמישה משחקים. טוב, יכול להיות שזה ישתנה, יש עניין של לוחות זמנים, אולי המשחק הרביעי יהיה בשבת. תעקבו אחר לוחות השידורים, אנחנו נעדכן כמובן. בכל מקרה, היום דרמה גדולה, הערכה וזריקות הכרעה משבעה מטרים. מכבי ראשון לציון מצליחה לנצל החטאה אחת של ליאונרדו הברזילאי, או עצירה אם תרצו של גרדימיר צ'נבסקי השוער, והמשחק הזה מסתיים בניצחון של מכבי ראשון 44-43 בספירה כללית. רביעי בשבע, משחק מספר 3 ברמת השרון. שבת בחמש, משחק מספר 4 כאן בבית מכבי. שבת הבאה. למה לא שישי מכבי? לאפשר עוד יום מנוחה בין המשחקים. כן, טוב, מאמן מכבי ראשון לציון, שמע, זה ג'ו, זה אחת הדרמות הגדולות בהיסטוריה. כן, עם השינוי חוקים זה בוודאות טופ 3, כן. מה, לא חווית דבר כזה? ניצחתם פה בשיניים, תקשיב. עם לא מעט מזל, כן? תשמע, באמת, אם הייתי צריך להוריד את הכובע בפני השחקנים שלי משחק אחרון, אז היום פשוט להשתחוות. מה שהם עושים פה זה פשוט הצגה פנומנלית מבחינה מנטלית וגופנית. ושפו גדול להם, באמת, וואו, מרשים ביותר. טל איליוכין, סיפור גדול הערב. גם במשחק הקודם וגם בסדרה, שנה שעברה, משחק 5, תמיד מוכן, מנטלי חזק מאוד, זה מאוד קשה להיות שוער שני, בטח לזר. פחות הולך לגרדימר בתקופה האחרונה, אבל הוא זר איכותי, והוא תמיד שם, זה פשוט חבר'ה צעירים, לשים את התמונה שלו מעל המיטה, כי זה... זה דוגמה למופת של ספורטאי שלא מתבכיין, כן נתנו לי, כן שתו לי, פשוט ללא מילים. טוב, שברתם את הקרח, סוף סוף ניצחתם את רמת השרון העונה. כן, קוריוס קטן, אבל כן, כבר חושב על משחק הבא, איך, מה לעשות, כי ההפתעות והשפנים, השרבולים מתחילים להסתיים לי, אבל בואו נראה. כנראה שהמשחק הבא גם יהיה כמו המשחק הזה בדחיסות שלו ובשוויון כוחות. אז צריך לחשוב טוב. כן, כן, עושה רושם שזה, אתם רואים, זה קשה לשני הקבוצות והם באמת ממש טובים, אז קשה לנו, אבל גם אנחנו. ג'ו, תודה, שבת שלום. שבת שלום. כן, שוב, 44-43, בתום דרמה גדולה, זריקות הכרעה משבעה מטרים, בתום הערכה שהסתיימה ללא הכרעה, הכי צמוד שאפשר, ומכבי ראשון לציון ממש בשיניים, מצליחה לנצח כאן את א' ס' רמת השרון, ומשווה את הסדרה, את סדרת הגמר, ל-1-1 בדרך למשחק שלישי ורביעי, שכבר נקבעו באופן ברור. רמת השרון הייתה קרובה, אבל בסופו של דבר זה לא מספיק. כשאתה מגיע לזריקות הכרעה משבעה מטרים, זה 50-50. עידן, הייתם קרובים ל-2-0, בסופו של דבר המזל היה עם הצד השני. זה בסדר, זה חלק מהספורט. כמו ששבוע שעבר המזל, או לפני כמה ימים, כבר איבדתי את הזמנים, המזל היה בצד שלנו. הפעם זה היה במצד של מכבי. כשאתה מסתמך על זריקה לפה, זריקה לשם, קשה לך מאוד לחשוב שיהיה לך מזל בכל משחק. לצערי, הגענו למצב הזה, הגענו לפנדלים. שזה כבר, כמו שאמרת, מזל נטו, והפסדנו. בסדר, נצטרך לקום מהמשחק הזה, ולהראות הרבה יותר טוב ביום שלישי.
שמע, יש פה קרב מוחות בינך לבין ג'ו מטטיה, אי אפשר לפספס את זה לאורך המשחק. אני לא יודע, בסופו של דבר התפקיד של השחקנים זה לשחק והתפקיד של המאמנים זה לאמן. אנחנו נותנים את ההוראות, לא תמיד מקיימים את ההוראות, אבל אנחנו משתדלים לעשות את המקסימום. אני מאוד מעריך את ג'ו שעושה עבודה נהדרת, ואני אשתדל לעשות את המקסימום בשביל הקבוצה שלי, כדי שיראה אחרת במשחק הבא ונוכל לנצח. הפסד ראשון העונה למכבי ראשון לציון, זה יכול לשנות מומנטום בסדרה? אני חושב שהסדרה שקולה ותהיה שקולה עד הסוף. אמרתי זה גם אחרי הניצחון שלנו בבית. כרגע אחת אחת, בוא נחכה ליום שלישי, נראה מה יהיה, ומי תיקח את ההובלה, אני מקווה שאנחנו בבית שלנו. אבל ברור לנו שזה כמו שהיה היום וכמו שהיה במשחק הראשון, יהיה עד הסוף, צמוד, אנשים פה, שחקנים נותנים הכל על המגרש, אין לי טענות, וזה הדברים הקטנים, בסופו של דבר מנצחים משחקים גדולים. עידן, תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום. טוב, בוא נראה איך המשחק הזה יתפתח, משחק מספר 2 בסדרת הגמר. לפנתיאון, מכבי ראשון לציון, מארחת את א' סמך רמת השרון שניצחה, בהפרש של שער אחד את המשחק הראשון בסדרה. תראה, היה שקול, זה המסקנה הסופית, אבל היו כאן באמת חילופי מומנטומים. רמת השרון הוליכה 6-3 אחרי זה. אחרי זה חזרו ראשון ואז שוב 11-8, אז היה החילוף המשמעותי במשחק. טלי ליוחי נכנס לשער, כן, ובאמת נתן כאן מופע גם של עצירות, גם של קריאה נכונה של התקפות מתפרצות בזריקה או במסירה למתפרצת, ונתן כאן בסיכומו של דבר משחק מצוין. אירמי סידי, שחקן האחד על אחד הכי טוב בליגה, נתן הצגה משלו, וכולם נתנו הגנה. נכון שהיו עייפויות וכאלה, אבל התאמצו. נתנו 110% על הפרקט. כן, רם טורקני סוביל היום עם 14 שערים במשחק. בזכות רמת השרון סיני עם 9 למכבי ראשון לציון. אלמידה במהלך אחד נהדר, והריצה הזו של רמת השרון הובילה אותה פה לשוויון צמוד ולהערכה. שלמו זורק כאן כדור מטורף ביד שמאל, ובזריקות הכרעה משבעה מטרים ראינו את בויץ' עוצר, ליברטי נעצר אצל איליוכין ששום נתן תקווה למכבי ראשון לציון, ובסופו של דבר לאונרדו לא מצליח להכניע את שנבסקי. ניצחון למכבי ראשון לציון שעולה ומשווה את הסדרה לאחת אחת עם ניצחון ראשון העונה על רמת השרון. זהו, זמן לסיים את היום הדרמטי הזה. אנחנו ניפגש ביום רביעי עם המשחק השלישי בסדרת הגמר בשם כל הצוות כאן או בהרצליה. עוד קופן רמה לובן, אני מאחלים לכם שתפיע מענה, שבת שלום, בשורות טובות, עם ישראל חי, להתראות.